תודה ילדות יקרות שריגשתם אותנו כל כך. ובעזרת השם שכל התפילות שלכם יעלו מעלה ונזכה לראות בקיומן בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, ראיתם תמונות אצל הרב לאו, ראיתם תמונות אצל קבר רחל אימנו. באמת, כל התהליך הזה למסיבה היה כל כך משמעותי, ואני בטוחה שחוויתם את כל התהליך הזה ואת כל השלבים גם בבית. בעזרת השם שההתלהבות הזו והקדושה הזו סביב הסידור וסביב התפילה תישאר לבנות האלה בעזרת השם כל ימי חייהם. נודה בהזדמנות זאת למורה אביבה שהכינה את הטלפון היפה. בכלל תודה רבה שאת כל כך משמעותית לילדות האלה, במיוחד בהקשר של לימוד תורה וגדולי צדיקים, גדולי ישראל. טוב, אנחנו מחכים לרב. אז הנה ילדות, הנה כבר הגיעה העת, ליבנו ממש מתרגש ודופק. עוד מעט סידור יקר וקדוש נחבק. אז אנחנו רוצים להזמין את רב בית הספר שגם מלמד את הבנות מדי שבוע והכין אותנו גם לקראת המסיבה בלימוד על הסידור ועל קדושת הסידור. אז אנחנו רוצים לקבל אותו בעזרת השם בברכה, לברך ולחלק לילדות את הסידור. שלום עליכם, מה שלומכם? תשמעו. איזה כיף לראות אתכם ולדעת שעכשיו למתפללים של עם ישראל מצטרפות עוד נשמות יקרות שעכשיו תלמדו את התפילה מתוך סידור, איך מתפללים. אני לא יודע אם אתם זוכרות, עוד כיתה א' אתם לא זוכרות, אבל שנה שעברה שאלתי מה יש כאן? מה זה? מפתחות, נכון? נכון, כל דלת? יש מפתח, נכון מאוד. כל מפתח פותח דלת. אבל יש מפתח אחד שפותח את כל הדלתות, את כל השערים. אתם יודעים מה זה המפתח הזה? יפה מאוד. תודה. המפתח הזה זו התפילה. אתם יודעות כמה בשמיים שמחים, מצפים ומחכים לתפילות שלכם? השם מחכה, השם ידח, וכל עם ישראל מחכה. כי כל מילה שאתם תתפללו ותאמרו, זה עושה הרבה, זה פועל הרבה גם עליכם. זה גם עושה נחת רוח בשמיים וזה עוזר לעם ישראל. אתם יודעות, יש לי פה משהו קטן. ונכנסתי, השבוע אחרי שהייתי אצלכם בכיתה, לא גיליתי לכם, נכנסתי לכיתה ג' בנות של המורה אורית, ואמרתי להם, תקשיבו, מחר אני צריך לבוא למסיבת סידור, ותנו לי רעיונות איך אפשר לכוון בתפילה יותר, תנו עצות. אז אתם יודעות שכיתה ג' ביחד חשבו על הרבה עצות, איך אפשר לתת לכם עצות מהניסיון שלהם, גם הם לפני שנתיים ישבו כאן, ואז הם נתנו הרבה רעיונות. אז אני לא אקרא את זה עכשיו, אבל ממש השקיעו, כתבו הרבה רעיונות מאוד מאוד יפים, איך אפשר לכוון בתפילה, וגם הבנות שירות עזרו לעצב את זה, וגם לעשות את זה כל כך יפה ועטוף וניילון, כן, למינציה מיוחד בשבילכם, יהיה לכם בכיתה. ממש הם עשו את זה כי הם רוצות שתתפללו, זה מכל הלב. אשריכם, שנו זכות, בזכות נשים צדקניות, עם ישראל נגאל, וגם בזכות התפילות שלכם, אתם מצטרפות לכל הצדקניות של עם ישראל, ונזכה להתפלל ביחד ולהיגאל השנה ברחמים, אמן וכן יהי רצון. שיהיו בשורות טובות, כל טוב. אנחנו רוצות עכשיו לקבל את הסידור, נכון? עבור הילדות.
רגע. בסוף. בסדר. נויה. תעמדי פה רגע, אני אצלם אותך.
כל כך מרגש. אנחנו עכשיו יכולות לפתוח את הסידור איפה שהסימניה מונחת. והדבר הראשון שאנחנו רוצות להגיד להשם זה תודה. 3, 4 ו... הכבוד, ילדות נהדרות.
טוב, עוד תפילה אחת קטנה. עוד תפילה לאבא שבשמיים, שישמע לתפילות הילדים, שמייחלים ומבקשים לשלום כל העם. שיהיה קץ לכל הנופלים והפצועים ויחזיר הביתה את כל החיילים והחטופים. נקבל את הבנות בשיר תפילה נוסף. כל הקהל מתבקש להסתובב לבמה השנייה. אני בסדר, עומד ומתבייש, אבל אני בא לפניך, באתי לבקש, כשל תהילת ישראל, מלך העולמים, שומע כל תפילה, מתחננים לילדים. נפלא ומרגש. תודה רבה, ילדות מקסימות. הורים, עוד כמה דקות אם אפשר לשבת.